הסיפונים! לא, לא, לא נסכים לשגרת הסיפונים! לא, לא, לא נסכים לשגרת הסיפונים! אנחנו עכשיו בהפגנה נגד טרור הסיפונים שקורה בדרום, בעוטף עזה, המפגינים, גם התנועה, גם ימין, גם... לא, לא נסכים לשגרת הסיפונים! זה ברצי? כן. אה, מולי, אוקיי, באתי לעשות. אז אנחנו משדרים עכשיו מההפגנה הזאת שקורית בצומת בין שדרות לצומת נירם. יש פה מפגינים באמת מימין משמאל, מתנועות נוער, כולם קוראים לקריאות לרצון של התושבים פה לחיות, לעצור את טרור הסיפונים, טרור שנמשך כבר מחודש מרץ בערך, שזה כבר 4 חודשים. ראינו את הנזקים, ראינו את הנזקים שנגרמים פה בעוטף, שטחים חקלאיים, בעלי חיים. אנחנו רואים שהנזקים האלה רק מתרחבים באזור, ובאמת רואים שלהרבה אנשים נמאס, לא רק תושבי האזור, אנחנו ראינו אנשים פה מהמרכז, מהצפון, ראינו אנשים שבאו לסקר את האירוע הזה גם מתקשורת זרה. לכולם באמת נמאס מהסיטואציה הזאת. יש פה כל מיני אנשים שבאמת באו לקרוא לעצירת הטרור, מכל מיני ארגונים, כל מיני מאבקים. כולם רוצים לעצור את הטרור, כולם רוצים להביא שלום וביטחון לעוטף עזה, לסדרות, לאזור, לדרום. יש פה גבעה, יש פה את הצומת עצמה בין סדרות לקיבוץ נירם. יש פה עמותת חוזה חדש שרוצה לעשות סטופ בשחיתות השלטונית. אז אנחנו רואים פה באמת את כל השלטים שיש פה, דין עפיפון כדין קסם, אנחנו רואים דגלי ישראל, כל המסרים פה בסופו של דבר לעצור את המצב הביטחוני הזה, וזה באמת נכון, אי אפשר להמשיך להתייחס באדישות לעפיפונים, הנזקים שהם גורמים, נזקים שיכולים להצטבר למיליונים ועשרות מיליונים, ושחיקת הכוחות שלנו בהתעסקות במפריחי בלונים ועפיפונים. צריך לתת תגובה הולמת, צריך לעצור את הטרור הזה, חייבים לעשות עם זה משהו בהקדם. אז כל הכבוד לכל המפגינים שהגיעו לפה באמת, שנלחמים למען הביטחון של תושבי הדרום ובסופו של דבר הביטחון של כל הארץ, שלא נזכה לראות דברים נוראים כאלה מגיעים למקומות יותר פנימה בתוך הארץ, לא במרכז, לא בשום מקום אחר. מי שנמצא קרוב לאזור מוזמן לבוא, להצטרף אלינו, תגיעו לפה אוטובוסים, מכוניות, תצטרפו אלינו, תצטרפו לקריאה, תשתפו את הלייב הזה, תמשיכו לשתף את הקריאה הזאת, דין עפיפון כדין קסם, חייבים להילחם בזה, חייבים לעצור את זה בהקדם. תודה רבה.